אז ככה, האמת שיש לנו שתי סיפורים ממש ממש מגניבים ומעניינים. איזה למשל? אז דיברתם קודם על האוכלוסייה המבוגרת יותר וכאלה, כן. ואני אגע בזה קצת ככה כן. בפן התרבותי יותר. כן, אוקיי. יש את המופע החדש הזה של ירדן ארזי והגבעתרון, כן. והם ככה חזרו לכותרות דרך המופע הזה, וירדן ארזי, מרגול, אני מניח שאת מכירה את זה, ירדן ארזי מאוד מאוד פעילה בפייסבוק, וככה גם זוכרת כל דבר שהיא קליטה. אני מאוד מכירה אותה היטב, אנחנו נכון, מכירות היטב. נכון, אתם מופעתם ביחד בקנדה. בוודא, הפענו בקנדה, כן. בכל מקרה, מה שקרה אתמול זה, יש בחור בשם דודי פטימר שהוא חוקר מוזיקלי, חוקר נכון, מוזיקה ישראלית. כן. הוא עלה לפייסבוק שלו לפני כמה ימים איזשהו שיר נדיר של אלי לפיד, השדרן רדיו. כן. שיר נדיר, גנוז, משנות ה-70 המאוחרות, וככה כתב, הקלטה נדירה, גנוזה, של אלי לפיד, כשברקע יש את שוקולד מנטה מסטיק. כן. אותה להקת בנות שירדן ארזי הייתה חלק ממנה. נכון, שלוש בנות מוכשרות מאוד. שלוש בנות אנחנו, ירדן ארותי ולאה. כן. בכל מקרה, מה שקרה בעקבות הסיפור הזה, זה צבר אי אלו דין סביב ההקלטה הגנוזה הזו, ואז פתאום, אתמול ירדנה בעצמה ככה מגיבה לו ואומרת לו, תקשיב, אתה עושה טעות חמורה ואתה מטעה את הציבור, זה לא נכון, אנחנו מעולם השתתפנו בהקלטה הזו. קם פטימר ואמר, רגע, הנה צילום מעטיפת אלבום, כתוב, המלחין המוב של השיר הזה, המעבד של השיר הזה, מי שמשתתף בהקלטות של השיר הזה, ושוקולד מנטה מסטיק. עשתה ירדן המעשה, רצה בעצה, התקשרה לאלי לפיד כדי לברר איתו את פשר הדברים, כי היא אכן זוכרת כל דבר מסתבר. אני בשוק מזה עדיין. כולנו זוכרות כל דבר מסתבר. די, אגזב, מה, לזכור מה היה בשנת 78-77, מה הקלטת? אני זוכרת מה היה ב-48, נו. טוב, בסדר. הייתי נהגת של שלומי שבת בג'יפ. די. ב-48. אני לא בטוח שהוא רוצה לדעת שב-48 הוא כבר נהג והיה לו נהגת וכאלה. לא בטוח שהוא רוצה. כמובן שזה הזוי, נו, גם כן אתה אהבה, לפעמים דודי יהיה לך הרבה, אתה יודע מה. נו, דבר. כל מקרה, עצה רצה לאלי לפיד, תקנה את הטעות ההיסטורית של מה פתאום וזה לא אנחנו, ואז הסתבר שבאמת אלי לפיד הזה קצת התבלבל. ולכתוב שאתה לא הבנת מה. אז ירדנה צדקה. בוודאי שירדן הצדקה, היא עוד זוכרת הכל, זה מה שאני אומר לך. יפה מאוד, יאללה. גם את אומרת שאת זוכרת הכל. אני זוכרת הכל, כן. מה הסיפור השני?